היום אנחנו נדבר איך אפשר להשתמש בספרי ילדים כאמצעי להנחלת ערכים ולעבודה משותפת של ההורה עם הילד שלו. אני אתן כאן כמה עקרונות בתמצית, ואידך זיל גמור, כל ילד ימשיך עם הילד שלו. העיקרון הראשון, אני אקרא לו שרשרת זהב, שמדבר בעצם כשאנחנו קוראים סיפור עם הילד, חשוב לקשר אותו להקשר המשפחתי, לזיכרונות משפחתיים, לחוויות משפחתיות, כדי שהילד ירגיש שהסיפור הזה מתקשר לאיזושהי היסטוריה קרובה לו. ניתן כדוגמה את הספר "הדוב מרגיש לא טוב", שם מדובר על חברים של הדוב שמטפלים בו בשעה שהוא חולה. כאן יש מקום שההורה ישתף את הילד איך אצלנו בבית מתנהגים כשיש מישהו חולה, איך אנחנו נוהגים לטפל, מה סבתא הייתה עושה, איך הייתה מטפלת בי כשהייתי קטן. כולנו אוהבים וכולנו מכירים את התופעה שהילדים מאוד סקרנים לדעת איך זה היה אצלך, ההורה, כשאתה היית ילד. אז זה המקום לקחת את הספר ואת העלילה ובאמת לחבר את זה לשרשרת הזהב המשפחתית של כל אחד ואחד. עיקרון שני זה לנסות כמה שיותר שחוויית הקריאה היא תהיה חוויה חושית וחווייתית. ולמה אני מתכוונת? זה דבר ידוע שילדים הרבה יותר מתחברים כשהסיפור הוא לא רק ברמה המילולית והאינטלקטואלית, אלא גם מתלווה לסיפור איזושהי חוויה חושית של ראייה, של שמיעה, של מישוש. אני אצטט כאן כמה משפטים שאמר אריה בן גוריון, מייסד מכון החגים בבית השיטה, שעסק שנים רבות בחינוך ילדים, והוא כתב כך: מה נשאר לך ולי מחגי הילדות שלנו? דברים של המורה? נשארה לך האבוקה של חנוכה, שאת נסעת בידייך והיא דולקת, ולפתע כבתה ברוח, או חרכה לך את השיער, אותה את זוכרת, את הריח של עץ האורן בארון, כאשר ניקית אותו בחג לקראת פסח. ואותו דבר אומר לגבי סוכות, להפנות את הילד לרוח, לרשרוש, לסכך, ואז גם כן ייצור אצל הילד הזדהות רגישית ופיזית לתוך הסיטואציה. אותו דבר, כאן ההורה צריך להיות יצירתי, איך כשהוא מספר סיפור לילד, גם לשתף בזה איזושהי חוויה חושית, אפשר יצירה כלשהי בעקבות הסיפור. העיקרון הבא, העיקרון השלישי, מדבר על העצמה של הילד. זאת אומרת, איך לקיים שיחה בעקבות הסיפור, שבה אני נותנת מקום לילד להביא מעולמו. למשל, אם אנחנו נציג כאן את הספר של לאה גולדברג, הילד הרע, למשל, אפשר לשאול, כשאני מספרת לילד, איך הילד גד, גיבור הספר, איך הוא הרגיש? יכול להיות שאני יודעת את התשובה, אני חושבת שהוא הרגיש נבוך. אבל אם הילד אומר שהילד הרגיש כועס, לתת מקום גם לתשובה שלו. כלומר, ליצור דיאלוג פתוח, שהתשובה היא לא רק בידיים שלי, והיא לא נתונה מראש. ובכלל, כמה שיותר שאלות פתוחות בשיח עם הילד, כך ייטב. למשל, עדיף לשאול את הילד איך היה לך היום במשחק, מאשר לשאול שאלה סגורה כמו, היה לך כיף היום, נכון? או לשאול אותו מה שלומך, לעומת שאלה סגורה כמו, אתה נראה עצבני, מה קרה? וכן הלאה. זאת אומרת, תמיד השיח כמה שיותר פתוח, בוודאי כשדנים על איזשהו סיפור, לתת לילד להביא מעולמו, ואיך הוא ראה את הדברים, ואיך הוא הבין. כשאנחנו מרגישים שחסרות לילד מילים, או מילים להבעה של רגשות, לתת לו איזשהו מנעד, ושהוא יבחר מתוך זה. מה נראה לך? הילד הרגיש נבוך, כועס, עצוב, ולתת לילד בחירה מתוך איזשהו מלאי. והעיקרון האחרון זה בעצם האווירה שבה אנחנו מספרים לילד. שזה בעצם אווירה שהיא עוטפת, חמימה, משדרת קרבה לילד. כאשר אנחנו יוצרים איזושהי מעטפת כזאת שהיא מחבקת, ברור שאנחנו נצליח להעביר ולהנחיל הרבה יותר ערכים מאשר שזה נעשה בצורה סמכותית או נוקשה. יש שיר מפורסם של יהודה עמיחי שנקרא "אבי היה אלוהים", שם הוא מתאר כיצד אביו היה מנחיל לו את הערכים ומלמד אותו. הוא מתאר תיאור מאוד מאוד חם של אבא שלו. הוא אומר כך: אבי היה אלוהים ולא ידע. הוא נתן לי את עשרת הדיברות, לא ברעם ולא בזעם, לא באש ולא בענן, אלא ברכות ובאהבה. והוסיף ליטופים, והוסיף מילים טובות, והוסיף אנא, והוסיף בבקשה, וכו' וכו'. ובגלל שבאמת הנתינה של האבא הייתה כל כך חמה וכל כך עוטפת, יש מקום שהילד גם ירצה להמשיך את זה הלאה, להפנים את הדברים, וגם לאמץ אותם לחיים שלו בהמשך. אם נסכם את ארבעת העקרונות שהצגנו היום, נוכל לומר שבעצם העיקרון הראשון מדבר על שרשרת זהב, קישור של הסיפור לחוויה משפחתית ומוכרת או קרובה לילד. העיקרון השני לשתף כמה שיותר חושים וחוויה בעקבות קריאת הסיפור.
העיקרון השלישי, להעצים את הילד, כלומר, לנהל איתו, לקיים איתו שיחה שבה הוא יכול כמה שיותר להתבטא ולהביא מעולמו. ועיקרון הרביעי, שבעצם הוא עיקרון על, ליצור מסגרת שהיא מסגרת חמה, קשובה וקרובה לילד. כשהילד ירגיש שהדברים נעשים בתוך אווירה של קרבה, אנחנו כאן מגבירים את הסיכוי שהוא גם ירצה להקשיב, ירצה להפנים את הערכים ולהמשיך אותה גם הלאה בחייו הבוגרים.